שלום חברים, ברוכים השבים לעוד סרטון. בואו נעשה ניתוח שוק לשבוע הקרוב, סרטון ראשון לשנה החדשה. אני כבר אומר, יהיה סרטון יחסית קצר, כי בסך הכל לא קרה הרבה בתקופה האחרונה, גם היום אין מסחר כמו בשבוע שעבר, ובעצם עד לתקופת הדוחות לא נראה הרבה מאוד שינויים, לפחות כך צופים. לפני שנתחיל אני מזכיר להירשם כמנויים ולתת לייק לסרטון, כי לי זה מאוד עוזר ולכם זה לא עולה כלום. ובנוסף, כמובן, כל דבר שאני אומר בסרטון הזה לא יכול לשמש כהמלצה לקנייה או מכירה של ניירות ערך מכל סוג שהוא. אז בואו נתחיל. אני מסתכל כמובן על ה-SPY, הקרן המחקה של ה-S&P 500, וניתן לראות ב-SPY שבסך הכל הייתה לנו מגמת עלייה שנעצרה בקו המגמה, ולאחר מכן ירדנו ועשינו בעצם תיקון פיבונאצ'י על הדבר הזה לאחר הנאום של פאוול, כאשר אם אני אסתכל ברמה השבועית קורה דבר מאוד מאוד מעניין. אז אני אעיף רגע את הפיבונאצ'י, אבל אני יכול לראות שפעמיים בשבועיים האחרונים היה לי נר פטיש ועוד נר פטיש, שבעצם סוגרים ומסמנים לי שלמרות שהשוק באיזושהי ירידה קלה, כל פעם שהוא מגיע לרמת מחיר של אזור 376, 375, הוא מקבל תמיכה ועולה חזרה למעלה. בנוסף לזה, ובואו נסתכל במבט טיפה יותר רחב, תראו מה מנסה השוק לייצר. אז אני אקח פה את התבנית של ראש כתפיים, ונתחיל לסמן כתף שמאל, ראש, וכתף ימין, ששימו לב מה קורה פה באופן די מדהים. הכתפיים, כן, ממש על קו המגמה. זה אומר שפריצה של קו המגמה הוא גם פריצה של קו הצוואר ויצירה של מגמה חדשה למעלה. משהו שמאוד מאוד יעזור לנו. כמובן שאנחנו צריכים לראות שאכן הדבר הזה קורה, אבל זה לא צירוף מקרים, אלא באמת השוק מאותת לנו שהקו הזה, קו המגמה, הוא קו מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד משמעותי, שאנחנו צריכים לשבור אותו כדי להמשיך למעלה. וכשהוא יישבר, נוכל להיכנס לעסקאות לונג בצורה הרבה יותר בטוחה. אם אני אסתכל על מדד הנסדק, על ה-QQQ, אני רואה שזה מאוד דומה, אך עם זאת קצת שונה. למה? כי הירידה של החודש האחרון הייתה הרבה יותר משמעותית, כמעט שהגענו לרמה של השפל של כל הזמנים. אנחנו בעצם, השפל של השבוע היה 259 ומשהו, והשפל של כל הזמנים 254, זה מאוד מאוד קרוב, כאשר הסיום פה הוא ממש נר פטיש משמעותי. אין מה להתייחס כל כך למחזור המסחר, פשוט מאוד כי היה שבוע קצר, להשוות אותו לשבועות קודמים, זה די לעבוד על עצמנו. וגם פה, אז בואו נצייר ראש כתפיים, נתחיל עם כתף שמאל, ראש, ופה שימו לב, כתף ימין, אמנם קצת יותר גבוהה מקו המגמה, אבל גם פה בעצם מסמנים לי, שים לב, יש פה איזושהי תבנית שמתחילה להיווצר, אנחנו רוצים לראות גם פה פריצה של לפחות קו הצוואר, אם לא אפילו קו בעצם של השיא האחרון, של אזור ה-295, אפילו 300, יסמן לנו המשך עליות. אם אני מסתכל אגב על ה-RSI, אני רואה שבסך הכל ה-RSI כבר תקופה די ארוכה תקוע בין 40 ל-50, אוקיי, נסתכל, כן, אתם יכולים לראות את זה כאן, אז אנחנו עכשיו על 40 וחצי, וזה איפשהו בין 40 ל-50, כל התקופה האחרונה, בעצם מאז תחילת העליות של אזור אוקטובר, אוקיי, אז עוד פעם, סך הכל השוק בונה את עצמו לקראת עליות, עדיין אין לנו איזשהו משהו משמעותי שאנחנו יכולים לרכב עליו, אין פה מגמה שאפשר להצטרף אליה. בואו נראה את האירועים של השבוע הקרוב. אז כמובן היום אין מסחר, יש לנו את ערב השנה החדשה, יותר נכון השנה החדשה, ובעצם יום שני הראשון של השנה החדשה הוא גם יום חופש. במהלך השבוע אין יותר מדי דברים מעניינים, יש לנו ברביעי את פרוטוקול פגישת ועדת השוק הפתוח ללא החלטת ריבית, שזה יכול להשפיע לפחות על איך השוק רואה את הריבית קדימה, יותר נכון איך הפד רואה את הריבית קדימה,
וביום שישי נתוני אבטלה ונתוני שכר, שכן יכולים להיות כבר משמעותיים ולהשפיע על החלטות הפד קדימה. אז סך הכל זהו להיום חברים, ראינו מה אנחנו מצפים לראות אם אנחנו רוצים לראות עלייה, כמובן שאם זה לא יתממש נמשיך במגמות הירידה ונמשיך לעשות שורטים שגם זה בסדר, שתהיה לנו שנה מוצלחת ונתראה בסרטון הבא.